אז מגיע בקשר 2 דקות למעבר. ואנחנו לוקחים את עצמנו ומנמיכים. אני מתארגן על המצפן בדיוק על הכיוון ועל הצדיק, ואני רואה שהם מתחילים להתקבץ. ואני אומר, נו, שהעננים כבר ייגמרו כבר. כי קבעתי לעצמי קו, גובה מסוים, שאם אנחנו לא רואים את הקרקע מהגובה הזה, אנחנו עוצרים, לא משנה מה. וזה הגיע בזמן. זה הגיע בזמן, יוצא מעננים. אתה רואה את זה קדימה. אנו, טייסי חיל האוויר הישראלי, בשמי מחנה הזוועות, קמנו מאפר מיליוני הקורבנות, נושאים את זעקתם האילמת, מצדיעים לגבורתם ומבטיחים להיות מגן לעם היהודי ולארצו ישראל. בשתי הפניות האלה, אני חשתי. בתנועה של המטוסים היה משהו שלי, מדהימה שמישהו חותם איזושהי חתימת הבטחה לעם היהודי, שזה לעולם לא עוד. אני חשתי שכאילו אתה מותח לאיזה חום, מותח באיזה קיר לא נראה, ונכנס לאיזה מין מערבולת שאתה מנסה להבין מה שאתה רואה. הוא עשה דבר סמלי, מאוד נעלה. איזו הרגשה זאת. איזו הרגשה שחיל אוויר ישראלי טס על אושוויץ. אי אפשר לתאר את זה. I remember the picture. I remember applauding, even though I was alone in the room. אני מסתכל על הבן זוג שלי שיושב עליי, רואים את זה כאן. אתה מסתכל ואתה רואה את המגן דוד הכחול הגדול הזה. במקומות האלה הסתובבו עם טלאי צהוב, לא עם מגני דוד כאלה. התחושות העמוקות האלה, הן מצטברות לקטע שאתה... אני אמרתי לנווט שלי, אמרתי, בוא נלך מפה. זו הייתה תחושה של, בוא נטוס מפה. לנו הייתה את הזכות, את היכולת לבחור. בוא נלך מפה. אני לא חשבתי על זה. אני אראה אותו, ראיתי אותו רק על העיתון. ולא נעים לי להגיד את זה, אבל נשקתי אותו יום ולילה באותו יום שהם טסו. מה היה כל הסיפור? הוצרנו אנשים ללא הגנה, הוציאו אותנו מהחוק. הוציאו אותנו. היה אפשרות לכל מי שרק רצה לעשות איתנו מה שהוא רצה. אז רצו, אז אספו אותנו בתוך הרכבת, החוצה, בתוך הגז, עשן למעלה, וזהו. אז עכשיו אי אפשר יותר. כי הבחור הזה, הוא הראה לנו שאי אפשר יותר דבר כזה. נגמר, סיפור נגמר. ועכשיו אתה תשמע, אני אגיד לך עוד משהו. אני אגיד לך עוד משהו, כן, כן, נכון, שאמרו לי שמותר לי לתת לך נשיקה. לא רק לעיתון, כי בעיתון, את העיתון נשקתי הרבה, אבל אותך, רק נשיקה קטנה, אם אתה... אנחנו היינו בשבילך שם. ותודה רבה. אנו, טייסי חיל האוויר הישראלי, בשמי מחנה הזוועות, קמנו מאפר מיליוני הקורבנות, נושאים את זעקתם האילמת, מצדיעים לגבורתם ומבטיחים להיות מגן לעם היהודי